נקרא קטע בתורה ל"ג, ואז אנחנו ננסה להבין גם מה אומר הרב שג"ר. קטע קטן, ממש. כי כל הקטע הזה זה הקדמה, איך אדם יצליח לפגוש את הקדוש ברוך הוא במקום שהוא נמצא בו. לאו דווקא שהוא חייב ללכת לי, שהקדוש ברוך הוא נמצא במקום כלשהו, ולשם הוא אמור ללכת. הקטע הזה נקרא, וצריך לדעת שמלוא כל הארץ כבודו. לית אתר פנוי ממני, זה כתוב בישעיהו הנביא. וזה כתוב בתיקוני זוהר. ממלא כל עלמין, סובב כל עלמין. משמע הקדוש ברוך הוא, הכוונה, אור של השם יתברך, שיחסה את הכל, נמצא בכל מקום. אז איך תלמד לפגוש אותו באותו מקום שאתה נמצא בו? אתה נמצא עכשיו בבית המדרש. כן, מקום של תורה, ודאי. נמצא עכשיו בחתונה, במקום של תורה. שם אין הקדוש ברוך הוא. אתה לא יכול לדבר איתו, אתה לא יכול לגשת אליו, אתה לא יכול לפנות אליו. אתה נמצא עכשיו בחוף הים, בדבוש, בהרצליה. יושב בים. כל הפרגיות האלה מסביב, ואיך אתה תהיה מרוכז. נכון? אבל הקדוש ברוך הוא גם נמצא שם. כן, כל מקום. בשער רומי, כל מקום נמצא הקדוש ברוך הוא. השאלה כאן, זה שהוא נמצא, זה מצד השם יתברך. השאלה מצידים, אני מרגיש את הנוכחות של השם יתברך, החיים שלי. לא כוונה. אז כאן הוא אומר שיש הקדמה קטנה בשביל זה. הכלל הוא שצריך לבקש שלום. מה זה שלום? שלום שיהיה בין ישראל, יש שלום בין ישראל, יש שלום לכל אדם במידותיו, בחיים שלו, במאורעות שלו. מה זה שלום מה ההבדל שלום ביני לבין הרכב שלי? איזה שלום? עוד רגע. המילה שלום זה לא הכוונה כאן יחס של דיבור או משהו. זה לא רק זה. שתיסע לאוסלו, שם אוסלו עושים שלום, כאילו. עשו שם אחלה שלום, ממש מיוחד. שם ירחם. ושלא יהיה לו חילוק. המילה חילוק בין ביתי ובין בעכו. תמיד יימצא בו השם יתברך. כמובן אתה בירידה, אתה במצב רוח, אתה במקום נמוך, אתה שמרגיש לא כל כך נוח, אתה לא במצב נפש טוב. אתה במצב אחר, במצב של מחשבות, של תרדה, אתה אומר, הקדוש ברוך הוא נמצא באותו מהלך, אתה צריך להבין את הקדוש ברוך הוא, אתה צריך לזהות אותו. כוח הזיהוי. רבי נחמן יש לו תורות יפות נפלאות, סיבת הדורות שלו, בתורות שלו הוא מנסה להבין לנו משקפיים אחרות. אבל אל תשכחו שזה משקפיים. זה משקף. הוא כרגע לא מדבר על המהות הפנימית שלנו. להגיע למצב, להיות בלי משקפיים ולראות הכל, וואלה, אתה חתיכת עבד, אתה תותח. אז זה משקפיים עכשיו. זה חלק חיצוני, אבל עדיין שמראה לי, נכון, את החיים. הוא מראה לי נכון, זה משקפיים. עכשיו, בוא נניח משקפיים שלו, מעצמנו, לא להגיע למצב של להרגיש שאני משתנה או אני צריך שינוי כלשהו, לא. על ידי התורה שנקראת שלום. יש לה כוח בתורה, היא נקראת שלום. שבת היא נקראת שלום. מחמת הדברים האלה, יכול להיות שלום בין ישראל לאהוב זה את זה. זאת אומרת, אתה רוצה להגיד לך כאן, תשמע טוב, כך. הרי, העולם מלא מחלוקת. מלא מחלוקת. בלי סוף. ויש גם צדיקים של זמננו, שהיה מחלוקות ביניהם, והם מוצאים שם כותביים במחלוקות, משהו כותבי מאוד, הוא אומר כך והוא אומר כך. מצד אחד, בקשת שלום בתחום הרוחני והחברתי, אף כמיהה אליו. יש בקשה של שלום. בקשה להיות ביחד, להחזיק עצמכם יחד. זה בקשה של שלום. התורה הזו מדברת כאן על הכמיהה הזאת של להיות בתחום הרוחני בינך לבין השם יתברך, לייצר מציאות של שלום, לא מציאות של ריחוק. שלום זה קרבה. להגיד אני רחוק, אני על הפנים, אומר, זה לא מייצר שום דבר שאתה עושה את זה לעצמך. אם תראה את המציאות שלך כמו שהיא, ומכאן תוכל להתקרב לשם יתברך, זה נקרא בחינת שלום. ויש שלום שבין עם ישראל בכלל. השלום הוא לא משהו וירטואלי כזה, הוא לא מורגש, אבל הוא נמצא באוויר. מרגישים אותו. זה קרה עכשיו, אחרי 7 באוקטובר. אבל לא צריך אדם לעבור צרות, להגיע לכזה אחדות.
אפשר להגיע לזה גם מנקודה עכשיו, שנמצא בעכשיו, שעכשיו עם ישראל נמצא בעלייה, ורצו שנתברך עד ביאת משיח צדקנו. אין ירידה עוד. היא רק בעלייה. בין פרטי, בין כללי. אדם שומע את זה עכשיו, מה אומר? עזוב אותך מהשטויות. אבל אין בעיה, תכין כלים לדבר הזה. תכין הכלה לדבר הזה, שכן יכול להיות לנו טוב גמור. לקום בבוקר, ללכת, עבודה, ללכת, בא, בית, אישה, ילדים, סבבה לגמרי. זה כן יכול להיות. מרוב שאנחנו עוברים טרדות העולם הזה, אנחנו כבר לא מאמינים במציאות שכן יכולה להיות קיימת. עכשיו, הוא רוצה להחדיר לנו כאן מציאות, עוד מעט נגיע לנקודה שזה הכל אתה. המלאק זה. אתה מייצר, אה? זה המלאק. הספק. הספק אם אני... חוסר האמונה בזה שאנחנו ראויים. חוסר האמונה במה? בזה שאנחנו ראויים. זאת אומרת... חוסר אמונה בעצמנו. כן. יש חוסר גדול שם. עכשיו, לכאורה לדבר על זה נראה כמו איזה מעין מהלך. למה? אמרה לי אתמול אחת הילדות שם בשיעור. היא אמרה לי, מה שאתה מדבר זה, יש מצב שאני אעשה עבירות, ואחרי זה אני אגיד, השם ירחם עליי. זה נראה לי כמו מקום של יותר מדי טוב. בשיעור אמרה לי, אתמול אמרה לי את זה. אמרתי לה, צודקת, זה חוט השערה. אני רוצה להביא אותך למקום שאת תאמיני בקדוש ברוך הוא באמונה שלמה שהוא נמצא איתך בכל מצב, בכל רגע נתון, הוא זמין למאבוי, הוא תמיד זמין בשבילך, ואת לא תנצלי את זה. אתה לא תנצל את זה. כי אם תגידי אחטא ואשוב, זה ניצול. הוא אומר, תשמע נשמה, יש לי כבר תשובה על זה. כן. אם אתה בא אליי, הרי אני יודע מחשבות בני אדם. תבוא לשם, תגיד לו, תשמע, רבנו שלום, כפרה עליך, אני מתה עליך, אתה הכי טוב בעולם, ואתה האבא הכי טוב, מה סבבה לגמרי, אתה אחלה אבא, נכון? כן, אבל אני עוד שעתיים חוזר מהמסיבה. זה לא עובד. מה אומר? בכיפור, כן. אנחנו באים להשם יתברך. אם היינו יודעים, אני אומר בתרגום שלי, אם היינו יודעים שלא נחטא, לא נחטא עוד, אנחנו נאמר, אבל אנחנו בשר ודם. כן, והוא מאש. והוא מאש. זה אמת? תגיד את האמת, אנחנו משתדלים. יהי רצון נזכה לחזור, תשובה שלמה. כוונת תשובה, הכוונה זה לחזור לעצמו ולאהוב את הסביבה שלו ולהגיד תודה על כל מה שיש. זה תשובה. מה תשובה זה? תשובה? דמיונות. עכשיו זה תשובה. הנה, תשובה תשב ככה. והנה מאפרה, סיגרות, הנה הטבק, מלברו גולד. חבל על הזמן. הנה כוס קפה, עשה לי עמית, כוס קפה. ועכשיו בסדר. זו הרגשה נעימה עכשיו, זה בסדר גמור. עכשיו בוא נהפוך את זה לא נעים. נגמר הקולה, למה אין מים? לא נעים, זה חסרונות. חסרונות. באת, אתה ראית חיסרון? ראית חיסרון? מצב לא נעים. למה אין אוכל מוכן? חיסרון. איפה הילדים? כאילו עכשיו אשתך חייבת לטפל, להביא אותם בחוץ לכאן. איך אני בא הביתה והילדים לא בבית? הגיע המלך. הגיע המלך. חשבתי אחד הצדיקים שאמר לו, אמר לו הרב, אני בא מהכולל, אני בא לנוח וזה, תמיד הכיור מלא, וקשה לי עם זה, במיוחד ביום ראשון, שני כזה, מלא כזה, בעס אותי וזה וזה. אז אמר לו, כן, אמר לו, מה, נגיד משהו לאישה? אומר, לא, תעשה כלים. אם אתה עורך חיסרון, אין לך ביטוי או מהלך בחיים למלות אותו? לא, אתה מחפש מישהו אחר. אומר, אתה פגום בנפש. אתה מחפש מישהו אחר שיעשה אותו. ואתה, זה לא פשוטים, זה לא פשוטים אלה, דברים של נפש. עכשיו, לא להיבהל מזה. כולנו שמה. אתה טריפולטאי בכלל? צריך שיהיה לך סיר מוכן, הילדים אכלו, מכוסים, כל הכבוד. אלוף העולם. איזה תותח, איזה בעל הבית, אתה חבל. שיגעון זה. שיגעון. אם התורה לא מעדנת אותך ואומרת לך לדרך ארץ, זה דבר להסתכל על בן אדם בצורה נכונה, או בכלל לא להסתכל עליו בכלל על הרע שלו, אתה רואה את הרע שלו, בעיה, נו, שנים היינו שם, שנים. שנים הסתכלנו על זה, שנים. שנים. חסרונות. רק מתוך כישלונות אנחנו מבינים. מתוך זה שאני נכשלתי בחיים, כל כך הרבה נכשלתי בחיים, כל כך הרבה כישלונות.
ואם זה בתפילה, ואם זה בתורה, ואם זה בגישה, ואם זה בהשקפה, ואם זה בחינוך, ואם זה בלהיות בעל, ואם זה להיות בן, אם זה להיות... מה לא נכשלתי, בסדר? אם זה לא בברכות, ואם זה לא בגישה לעבר, אם זה לא מחשבת העבר, אם לא מחשבת העתיד, ואם לא כל רצונות הזויים, מלא טיפה אדם מתבונן. פעם הייתי נבהל מזה, הייתי כזה מתבאס על עצמי, והייתי כועס, עצמי כועס ממש. מי אתה? היה לי מצבים, הייתי הולך לתפילה, הייתי רואה את הספר הכוונות, לא הכוונות, אתה יודע, עוז התפילה, לא הכוונות יותר. הייתי לוקח אותו, לוקח סידור רגיל. אתה רוצה לכוון בתפילה? יא מגעיל, ככה, במראה. אתה עושה לעצמי. אתה, כולך פוזה, כולך פוזה. כולך פוזה. טוב, שאנשים לא יודעים מי אתה. אולי שם מישהו, אחד היה בא לשמוע אותך. אתה בא לבית זה, יש לך כיסא מיוחד. הייתי מעקה את עצמי כל הזמן. כל זה עקה. אם לא הייתי עובר את זה, אני לא יכול לדבר על זה. כל משבריך וגליך, וקדוש ברוך הוא, דוד המלך אומר לו, ריבונו של עולם, יכלתי לנענע לגל בראשו. מה ראיה? רבי מאיר, רבי עקיבא. ראו אונייה שנטרפה בים. אמרו, כל האנשים שם מתו. ראו את רבי עקיבא מגיע לחוף. אמרו, איך הגעת לכאן? אמר, כל גל שבא, נענעתי לו בראשי. תוריד את הראש. תגוע לך. עברו מעליי, למה? אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, לא הורדתי את הראש. רציתי להכל לעבור עליי. אומר לו, למה? כשאני אכתוב ספר תהילים, אין מעבר בחיים שאדם עובר, אין לו שם ישועה. זה דוד המלך. זה ניצחון לקדוש ברוך הוא. כשהוא אומר לו, כל מי שברך עליי עברו, זה מעין ניצחון. זה דיבור של ניצחון. לא דיבור של כאב עכשיו, תראה מה עבר עליי. לא ככה. לא ככה. הלכה כמותו בכל מקום. הוא יכול להתיר, הוא יכול לאסור, הוא יכול את הכל. הוא מלך ישראל יכול להגיד את הכל. להחליט. אם רבי אלעזר היה מחליט. בבוקר, כמה בבוקר, מה אומר לאיסורים? לכו, אני צריך ללמוד תורה. לכו, שליטה מוחלטת. פשיטה, דוד המלך. פשיטה! נכון או לא? כן או לא? כן. ככה נראה, טוב. אין דבר בתוך דבר. רבי נחמן חווה כאן בסורי מחלוקת קשות עם צדיקי זמננו. ואז הוא מחפש איזה מעין תחום הרוחני החברתי, איזה מעין כמיהה אליו. הוא אומר כאן, התהליך של הבירור הוא מאוד הכרחי. הבירור הרוחני של הבן אדם הוא הכרחי. וכאן הוא מביא לכאן, הוא מביא עכשיו את ראיה הקוק, אנחנו נקרא את הראיה הקוק, ונראה איך נוכל לסדר את זה בזה השם. הוא אומר שם, המורכבות הזאת של הכמיהה לשלום, מתאימה לבני אדם שחדרו כל חייהם לאמת ועברו שערות, לא שערות, כל פנימיות, חיצוניות, בלי סוף. אבל הם חדרו לאמת. על כן רבי נחמן מתאר את השלום אליו הוא מייחל במובנו הגבוה והשלם, לא כפשרה מקומית. לא כפשרה של בירור וליבון, או בירור, איך עושים, אני מברר עכשיו, אני בורר, בורות. זו מילה בורות. זה לא בורות. שנשמע אותך רבי יצחק. כאן הוא אומר, הוא מייחל, לא כפשרה מקומית הבאה על חשבון הבירור והליבון של הבן אדם באותו רגע, אלא הגדרת השלום של רבי נחמן, זה משהו כמיהה פנימית. ותדעו טוב, אנחנו אמורים לסיים נדבך להבין את הנקודה הזאת. בסדר? בואו נקרא את הראיה קוק. כי יש גם, הדיבור הזה, הדיבור של רבנו כתוב מהר"ל בתורה ל"ג, יש לו השוואה לראיה קוק. אפשר גם להשוות זאת לראיה קוק. שמחד כותב על ההרמוניה ועל האחדות ועל ההווה ועל ההוויה, מאידך הוא מדגיש גם את ערך הניגודים בין הדעות השונות. ניגודים, כך עולם חרדי, עולם מזרוחניקים, כך עולם חילוני, כך וכו' וכו'. אז הוא אומר, חייו שלו לא התנהלו בשלום בהרמוניה, אלא ליוו אותו כמו חייו של רבי נחמן. במחלוקות על דרכו הרוחנית. הוא מדבר הוא מביא מהראיה קוק.
יומניו מתארים שערות נפש שאפיינו את אישיותו. תראה, נתן להם, תקשיב לזה. קרעים ולא אחדות והרמוניה. ראו דבריו ששוכתבו כנראה, שמע את הלשון הזה, משיחה בעל פה ביחס לביקורת של הסופר יוסף חיים ברנר. שמעת מה מדבר כאן? הוא מביא כאן. משהו התחיל עם הסינתזה. הוא אומר... רגע, דקה, אנחנו צריכים לסדר את זה שנייה. על הגותו, מי שאמר עליי כי נשמתי קרועה, יפה אמר. בוודאי קרועה. אי אפשר לנו לתאר בשכלנו איש שאין נשמתו קרועה. רק הדומם הוא השלם. מה זה הדיבור הזה? אבל האדם הוא בעל שאיפות והפכיות. ומלחמה פנימית תמיד בקרבו. תשימו לב את הלשון שלו. וכל עבודת האדם הוא לאחד את הניגודים שבנפשו על ידי הרעיון הכללי. זאת אומרת, יש כאן רעיון כללי שנקרא שלום ואמונה וכו', תגיד כל מיני שמות. יש כאן גדלות של השם יתברך, יש כאן קרבה לקדוש ברוך הוא, מעין רעיונות כאלו. יש כאן רעיון כללי, אחד שכולל את הכל. כמו תיקון הכללי, יש רעיון כללי. עוד רגע אני תשלים את הדברים האלה. שבגדולתו ורוממותו הכל נכלל ובא לידי הרמוניה גמורה. כמובן אין זה אלא אידיאל שאנו שואפים אליו. להגיע לידי זה אי אפשר לכל יליד או יליד אישה, אלא בהשתדלות להתקרב אליו. להגיע לשם, לכזו שלמות, הוא לא אמור להימצא בעולם. הוא עובר לאינסופיות, הוא עובר למציאות של ממש רוח, הוא אומר. אבל כל עוד אנחנו בגוף, יש ניגוד. ואז קדימה כאן הוא מתחיל להסביר לנו, אם ניקח פיאססנה, נביא שזה עליו כאן, נראה את זה טוב. הוא אומר, אם אתה יודע להתנהל בחיים שלך עם התנגדות, מצד עצמך. יש מצב שנקרא בעולם, הוא לא בא לי טוב. מישהו, כאילו, כן? ידוע שהשורש הוא שורש גאווה, כן? שורש גאווה. זה השורש של המקום הזה. מה לעשות? יש לנו מידות. מה אני אשם? אנחנו בא לתשובה, וברוך השם. יהי רצון שנחזור בתשובה. נראה את הטוב. נראה את הטוב בכל אחד, גם בעצמנו. אבל אם אדם באמת רוצה להסתכל על החיים שלו, הוא מוכן להסתכל על החיים שלו. רוצה או לא, כן רוצה, אבל הוא מוכן לזה. כאילו, הכנה לזה. מה שאמרנו שהלימוד שהיינו לומדים, יניב, טלן, נכון? הלימוד, מה זה לימוד? מה זה הלימוד הזה? זה חתיכת משקפיים. כל תורה למגילה. כן, למידת זה אמרנו ביחד, זוכר אותם? כן, יחד. למדתי את זה הרבה, את התורה השיא, וקצת חוזרים עליה עכשיו, עבר הרבה זמן מאז. הנקודה כאן, אם אני באמת מסוגל להתמודד עם האדם שנמצא בי, בתוכי, והוא לא סובל שקר. למרות שגם לי יש שקרים קטנים. יש לי גם שקרים קטנים. מה השקרים הקטנים שלי? נגיד אותם. איפה היית? למדתי כל הלילה. למה? אשתי רוצה לשמוע כך שלמדתי כל הלילה. למדתי כל הלילה. יש שקרים כאלה, שקרים כאלה, קטנים כאלה, בחיים שלנו. אז למה את זה אתה סובל? למה שקר גדול אתה לא סובל, רק קטן אתה סובל? מה שכן אתה יכול להתמודד מול דבר שהוא לא בדיוק אמת. הנה, רואה בעצמך. אתה כן יכול. אז למה כאן זה מפריע לך? אותה נגדיות הזאת צריך ללמוד איך להסתכל עליה. זה חייב להיות בחבורה. זה חייב חבורה, הדבר הזה. למה חייב חבורה על הדבר הזה? קשה מאוד. קשה מאוד להגיע לשם בלי חבורה. ככה נראה. אני רק מודיע לכם. שליחו לי שמה,
אתם הולכים להתבאס על החיים שלכם. אי אפשר לחזור לזה. תדעו, אתם הולכים להתבאס על החיים שלך. זה הולך לצוף לך דברים, ואם אין לך מישהו שמחזק אותך, עכשיו שאתה מציף אותם, איך אמר חזון איש? חזון איש אמר לו, תראה הרב, אני חזרתי בתשובה. ואני כבר 3 שנים בתוך מהלך של תשובה. נעשה עילוי, בחור עילוי, משהו מתוק. אז הוא אמר לו, פתאום כל הג'יפה של האבא שלי עולה לי למעלה, כל המחשבות. אני בטוח אני בתוך עולם הטהרה. אז הוא אמר לו, תביא כוס מים. תביא כוס מים. לא, תיקח לי את זה. תביא כוס מים. הוא שם בפנים מים. שפכת. הוא שם בפנים מים. אם תעשה לאט לאט, לא לחץ. ואז הוא הביא קצת חול, הוא שם בפנים. אמר, תניח את הכוס. תניח את הכוס. תרים אותה. אמר, הכוס צלולה? אמר לו, כן, תעשה ככה. פתאום כל החול. אמר לו, כשבן אדם מתחיל להתקרב לקדוש ברוך הוא, הכל צף. מתחיל לזוז, הכל צף. אל תיבהל מזה. אל תיבהל. הוא בדרך החוצה. אתה רוצה לקבור אותו בפנים? יש כאלה ישירו פה קבור הכלב. נכון? מכיר? כוורת? גידיגוב? סנדרסון? יופי. שם הקבור. אז לא לפחד. כשאדם בא לעבוד ולהסתכל על עצמו, ויראה דברים לא פשוטים. מה אתה נבהל? למה? רבותיי, זו המטרה שלנו? להיבהל ולפחד וללכת אחורה? אחרת לא נהיה שם אף פעם. עכשיו צריך בן אדם איתך עם עין מאוד טובה, תדעו טוב. תשמע, אתה אומר, עין טובה, ולהסתכל עליך, תוכל לישון בלילה. כי זה הולך לצוף דברים של מחשבות, וואו, איפה הייתי? מה אתה אומר? אתם תוכל יוצא החוצה, תשמע נשמה, עוד יום ועוד יום, אתה נראה אחרת. אבל רק תדעו שקשה להחזיק שם, כן? בסדר? תחשבי שזה נראה קל. זה לא, איך קוראים לזה, זה לא... ויבה. יש ויבה, נכון? ויבה, זה לא סרטים, סדרות, זה עבודה לא פשוטה. רעיון הכללי. אומר, אדם צריך להשתדל. הגיע לנקודה, הוא אומר, שואפים אותה בשתי מקומות, אחד זה תורה ואחד שבת, הוא אומר. שבת זה יום של האחדות הגמורה מצד הימים. זה נקרא אחדות הגמורה מצד הימים. מצד הרוח, אחדות הגמורה זה בתוך התורה. וכמובן צריך גם להגיע למילה אחדות, זה אחד. זה הלבד. זה האחד היה אברהם. זאת אומרת, זה שלווה פנימית, זה שלווה פנימית ישר, זה קו יושר, זה כאילו, זה לא... חתיכת, אתה לא מזיז את הבן אדם. זאת אומרת, תראה איך אנשים... מספר הרב דורון ככה, הוא מספר ככה. היינו בשיעור של הרב בן ציון, ושם, כולם שם, אתם יודעים, חכמים, כאילו, זה לא אנשים. אי אפשר לבוא לשיעור הזה, אתה לא מגיע בשביל לרוך. אי אפשר. אתה מגיע יורה, אתה בקיא, אתה הרב, הרב בן ציון, שיעור של הרב בן ציון. וראינו יושבים משתוקקים, זה החיים שלנו. אז הוא אומר, הגיע אחד התלמידים שם, היה חריף מאוד. והקשה קושייה על הרב בן ציון. הרב בן ציון שתק. אני נבלתי, הוא אומר ככה. אין לרב בן ציון תשובה. הוא לא עונה לו. ופתאום הוא הסתכל עליו. אמר לו, סיימת את השאלה? אמר לו, כן. נחת גמור. שלוות הנפש. לכאורה זאת תשובה מורכבת כל כך, שאתה רוצה להגיד את המהר? אתה רוצה להגיד את המהר, אומר ככה, הריטב"א, ראשונים, כפיים ליהודה, נכון? התותח, איזה תותח, נכון. והרב בן ציון אומר שהיה עושה ככה, היה מתרכז, היה עושה ככה, ככה. היה עושה ככה, הרב בן ציון. מעניין מאוד. זו תנועה שהוא היה עושה. רק מי שרואה בעיניים יכול לספר את זה. הוא אומר, נתן לו תשובה, מה זה דבר? הייתי בטוח שאין לו תשובה. כאילו, בהנהגת החיים שלנו,
המהלך שלו, אין לו תשובה. למדת אותי? אוקיי, זה הנקודה. זה פשוט יישוב דעת שאי אפשר לתאר אותו בכלל. זה קו היושר. זה התורה עושה. זה התורה. תראו את מרן הרב עובדיה, תראו את האנשים האלה. איזה יישוב דעת, ואיזה יופי. דבר ראשון, יהיה רצון של דבר שאנחנו לומדים, אוקיי, בונה שלהם ברפואת כל חולי עמו ישראל. כשמות כל החיילים שלו שנדבח באשר יש שם, חבל עליהם. עוד משפחה, רבנו של העולם, בחורים בני 18, 19, 20, הקימו עוד בית בישראל, ועוד ילדים יהיה לך, והבת זוג שלהם מה יהיה איתם. מה יהיה הבת זוג שלהם עכשיו? מה יהיה הבת זוג שלהם, של כל החיילים האלה? מה יהיה הבן זוג של כל הבנות האלה שלקחו אותם? איך יישארו ככה? כמה משפחות תחליות? עוד 20 שנה, רבותיי, עוד 20 שנה, כן? 1,000 איש, 2,000 איש, הרבנות, אתם מבינים שמדובר כאן רבנו על 2,000 בתים. 2,000 בתים בישראל, שמינימום 2,000 בתים האלה, 3 ילדים מינימום כל אחד, ואם הוא חזר בתשובה זה כבר יתחפל, זה ישתלש לו, נכון? אז בקנה מידה ניקח 3 ילדים, וזה 2,000 בתים רבנו. זאת אומרת, זה 6,000 יהודים נעלמו בן רגע. ל5 שנים הקרובות. 6,000 יהודים נעלמו. בחשבון, יש חשבון הרבה יותר רחב מזה. חתיכת כמות. זה עם שלם. חתיכת כמות. מבינים אותי, צריך לטפל עליהם. אם מזכה אותנו לשם בח שגיל מקום לשלום. השם בח מנידח, הוא יודע מה הוא עושה. הוא יודע מה הוא עושה. מצד שיש את החיילים נמצאים שם עכשיו. יש את החיילים שעכשיו, יש את הבחורים שהתגייסו עכשיו. עכשיו התגייס יוסף, הוא הלך לגולני. יוסף, אשכלון, הלכו לגולני. כן, הלך לגולני. כן, אני מסתכל על הדברים האלה, ומצד שני, יהי רצון לתת רפואת הנפש לכל אלה שהיו בפיגוע, שנשארו חיים. עוד בחור אחד גם, איבד עצמו לדעת, בשם תלוי שואה, בשם ברבונם העליון. ונדבר על האלמנון, נדבר על היתומים. זה לא פשוט, נכון? לא פשוט. לא פשוט. מצד שני, יש הרבה אנשים מחכרי ריב. המדינה שלנו שהשם, אני לא יודע אם להגיד השם ימחל להם. אני לא מבין בזה. אם הוא יהודי, השם ימחל. אבל יהודי לא עושה כך. יהודי לא מתנהג כך. והשנאה הזאת לראש ממשלה, שנאה לא מקובל עליי. לא מקובל. לא, אתה תשאיר בטוח, אני יודע בשמו שהם רוצים. ואני אברך גם את ביבי, אז שם יתברך, יהיה לו ישועה גדולה שישמור אותו מכל רע. אמן. מה זאת אומרת? יהודי בצער עכשיו, שכל הנחשים באים עליו. מה אתם חושבים? זה נס הבן אדם. יש פה האחים לשירותים, יש פה? אין פה אחים לשירותים. איזה אחים לנשק? איזה נשק? אין שם שום נשק. הלשון שלהם זה נשק. רוע לב. מחכרי ריב. יכלנו לעבור את זה ממש בנחת ומאחדות בינינו. צריך לעצור, די, אני לא אכפת לי להגיד את זה ולהגיד את זה, ו1,000 פעם אני אגיד את זה. 1,000 פעם. אדם שמחלל שבת זה לא טוב, וזה כואב. שבת קודש. עכשיו קוראים לו, האדם הזה קוראים לו שלום. יש לו מכולת בשבת. זה פתוחה בשבת. אתה אומר לו שלום, זה לא מתאים. הוא אומר, נשמה גבר עליך, אני לא בעניין. מה אני אעשה? זה העבודה שלי. אתה לא רואה אדם רע מולך. לא רואה אדם רע מולך, נכון? אוקיי. השם ישמור גם את שלום שעשה את זה, לא מבין מי זה. והוא עובד בשבת, בסדר? אני לא אכפה לסגור את החנות, אני לא אכפה עליו, לסגור את החנות. אני לא אמור לכפות תורה, אני לא אמור לנהוג בצורה הזאת. אני לא אמור לקחת לבן אדם, אם הוא בא להכעיס, זה היום ונורא, אין יותר היום בזה. המכעיס, כאילו להכעיס, אין יותר. קשה מאוד. ראינו גם יש שמכעיסים, תינוקות שנשבו, שאחרי זה חזרו בתשובה גם. ברוך השם, במקום שלהם, בקיבוץ, לא ילכו לעבור לשם מקום אחר. נקודה היא שבאמת לא, צריך לשנות את הגישה. שינוי גישה על מלא צריך להיות. ולמרות שאני עומד כאן ואני אומר, אני כל שבת שומע שבס,
שומע שבס, כל הדברים האלה, שבס. פעם היו זורקים אבנים. יום אחד, סיפרתי לכם כבר את זה. היה לי אוטו בלי גג, הייתי גר בתל אביב, ונסעתי לקחת את, לקחת לרמת גן, את אחד האנשים. ידעתי שיש בני ברק, ידעתי שיש כזה מקום שנקרא בני ברק. והיה שבת. נסעתי מהאוטו עם מוזיקה. הייתי בכבישים, הייתי למעלה. פתאום אני קולט, חבורה רצו אליי. מסתכל עליהם, כאילו מי שבא לריב איתי, שבשמו זה לריב איתי, מה אני שבשמו, אני יכול לפגוע בהם. יצאתי מהאוטו, זרקו משהו, לא יודע מה זרקו, בקבוק, פלסטיק, לא יודע מה. ויצאתי אליהם. אמרתי להם, תגידו, מה יש לכם? לא יודע מה זה שבת, אני לא יודע מה זה בכלל, מה מדבר איתי בכלל. הוא אומר לי, שבת. אמרתי, אני יודע שם שבת. מה נגיד לו? אני יודע, שבת היום. הוא אומר לי, אדוני, שבת. אמרתי לו, מה אתה רוצה מהחיים שלי? מה עשיתי לך אני בשבת? הוא אומר לי, לא. בא אחד מבוגר קצת, בא אליי. אמר לי, סליחה, כאן לא נוסעים בשבת. אמרתי לו, לא ידעתי, אסור לנסוע פה בשבת. אני לא יודע מה זה הכוונה, השם, אמר לי, לא יודע כלום. לא יודע כלום. זו גישה, מקדמת אלה כבר הייתה לדברים האלה, בתור כאב על שבת קודש, נלחמו עליה. אבל אם אתה עושה שער במושב שלך, זה עניין שלך. ואתה לא יכול לסגור להם את הכביש הראשי. כי לא ראיתי אדם שמתקרב לאמת האמיתית, הפנימית, בכפייה. לא ראינו. על פי רוב זה בא אחרת. ככה נראה. אני טועה. זה מה שאתם רוצים. זה לא נכון. לקפות. וגם לא נכון, הצד השני שמה, אם כבר אתה, נגיד, אתה מעשן. לא לבוא להשין, את בכנסת. זה לא מכובד. אז אני אספק גם לכבוד מהצד השני, שיתנהג בצורה צורה שאני מכבד אותו. אני אספק את זה ממנו. אבל שם אני יכול כאילו לכעוס ולהתעצבן, כאילו, הדברים האלה. למה כאן? זה בגדול ככה הסתכלות. ככה מסתכלות. מנחה, רבותיי, חיים טובים.